טוב, איפה אנחנו? אנחנו בדרך לחרמון. בשלג. הולך להיות יום שישי שמח. מיכה, אני ויריב. יריב זה בחור מג'יב. עושה טיולים מודרכים. מי שרוצה טיולי ג'יפים, בקרונים. תדברו איתו, אחלה יריב שבעולם, יריב, תודה אחי. ואז מעלה רק דעת למעלה. אתם רואים איך זה מתחיל הכל. זה נראה לי, זה נראה לי יותר טיול בוץ מאשר שלג, אחי. למה? כי יש ים של בוץ. תראה איזה יופי. יפה. כל ירוק. הריח. סתכל, סתכל. קולט? צבעים. תראה כמה. ילות. תראה כמה. תראה. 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 תראה כמה. תראה. הם באים להקה, להקה, אחי. תקן, ממשיכים. טק, טק, טק. זהו, זה האחרון, אתה נראה, כן? לא, הנה. תשמע, וואלה, חבר'ה, ברמת גן אתה לא תראה דבר כזה. הנה עוד. תקן. במבי. מה זה זה? צבי? במבי. איזה יופי, אבל תראה איזה להקה ענקית, כאילו. תראו להקה, נכון? אנחנו נהיה כן, בטנק יש שלג. בטנק ההוא, אם אתה תצמיד לסוריה, לדעתי יש
יאללה? יש שלג, אל תדאג. מה קרה, כפרה? איפה אתה רוצה לנסוע, מיכה? לך לקשת, לקשת, קשת יותר טוב. קשת יותר טוב, כפרה. יש לי הרי עוד חברים כזה, הורדנו קשת, אמרנו למיכה, אם אתה חס וחלילה, יש לך עוד שתי קשתות, קח מתנה. בטח שככה, כפרה. איזה מדהים, איזה מדהים, תקשיבו. זה הכל זה במלמעלה. או, זה במלמעלה, איזה מה, תקשיבו. תקשיבו. אולי נראה את הבמבי, שבילי, אני לא יודע מה. תתקנו אותי משהו יודע. Yeah.
כמה יש פה מים. מה אתם אומרים? איך הכלי נראה, חבר'ה? קר בידיים, רצח, רצח, חבר'ה, אתם לא מבינים. שלי רטובות לגמרי. אה? קר, אבל מה נעשה? קר, אה? חמוק לא, מה קורה קר? כן.
יודע מאיפה אני אחי? מרמת גן. איך כך? קר בידיים, רצח, תקשיב. בוא תעלה. כן? תעלה. איזה גיר. תעלה עוד אחד. כן, תעלה במשחד לפה? תעלה פה. בוא עוד אחד. אפשר לעבלות פה? לא אחי, שלא תשבור, לא להגזים. לא להגזים, אמי. בכיף. זה לא כזה חוקי, כן, אני לא רוצה לעבוד רישיון. כמה להביא חבבים? אה? כמה להביא חבבים? חבל שבאל! קר, חבר'ה, זה לא חוקי, כמה קר בידיים, מתחיל לי הידיים. לא בא לי עכשיו להחליף כפפות, למה? לקרוא אותה. ארבע, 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 ותאמין לי למה? בוא נעשה קשה. שאין שלג בישראל הנה הוא בבקשה קריר, קריר, אין מה להגיד בגוף לא קר, אבל פחות החלפתי אבל ברגן קצת קריר אני עושה את זה אבל מהר אחי למה הרגליים שלי אני אומר קרח תגיד
כמה מילים לזה? מה אתה אומר? קר אבל שווה. אין שקר. קר רצח. קר בטירוף, אבל שווה. שווה. יאללה, מיכה, לכיוון האוטו. קפטרה שלי, לכיוון האוטו. 200 נוסעים, אחי. 200. עכשיו, קר לי אחושרמוד. פה, כל זה, אין בעיה. גם אני, ברגליים זה... קר, אבל עשינו.